السفجانيات از ايه مياش لخم افيلو اني مخلش ده مدوار ركود 55 سنه بدوار بمعنى تسيمه انت بمعطفه אז יש לי פה אבל לשים את זה בקופסה, כי אני לא רוצה שזה יתקפשץ וזה, כי אז זה לא טעים, אבל אם יש לכם ואתם רוצים לשלוח לי, באמת, תשלחו את זה. איזה מצחיק, אני רשמתי שאת נודת, כאילו במשחק, ומשום מה זה העלים לי, אז עכשיו אני רואה רק קורמורנט בסטארברד, ו... בלי? זהו. וכלום! וזהו. וכלום, לידו. רק לך. כן, אני חושב שאולי הוא מנסה לרמוז משהו, אני לא אומר כלום. או, תוקנה הבעיה. אוקיי, אז בוא נראה מה... כן, דברו איתי על המפה. ZVP. אני מאוד שונא את המפה. אני שונא את המפה הזאת ל-ZVP. מפה נוראית. מפה נוראית, בייחוד בגלל הדיסטר. אנחנו שונאים את הלאגים שיש לך. יש בו. בשישית. גם אני שונא את זה, אני מסכים איתך. דואל, תנסה אולי להוריד את הגרפיקה. או את ה... או שתכבה טורנט. כן, אז להוריד דברים. זה גם ככה לא חוקי. או, או, או. טורנט, כולנו פה רכשנו את סטארקאפט והם לא כספנו, כן? כן. גם אני רכשתי. נתי, אני קניתי אותו פעמיים. גם אפילו לארצות הברית עם קולקטורס אדישן. אני עשיתי את שלי. להגנתו הוא גם... שילמתי את חובתיי. כן. להגנתו הוא גם קנה לי משחק בעשירית הסנט. הייתה נכון סדרה של משחקים. הייתה המבין לי בנדל? אמבל בנדל. כן, ובאמת משחקים סוסים. מי שעוד רואה את זה וזה... מה? אנשים, בוא נחזור למשחק. כן, עשינו קצת... אוקיי, קומר על ב-11 אוברפול. 11 פול 18 האש שלך עבדך? או... משהו בסמיון. וואו, מה... אוי, נראה לי זה טובה מאוד גדול של קומרן. בטעות. אני לא מבין כך מה קומרן עושה. לא, זה בשביל אפשר לעשות את זה. הכל מחושב. מה? דואל, למה אתה משגע את המסך? אני הסתכלתי עליך, אז... אבל הבת שלו היה לך. אני יודעת מה אתה מסתכל, וזה כנראה במשחק. לדעתי קומו את זה רואה את זה. הוא היה צריך ללכת רק שני לינגים ולא ארבעה. כל כך הרבה אנשים מדברים. לא יודע מה הוא עושה למען אמת. אני חושב באמת שבמצ'אפס כאלה יותר, כלומר בייחוד גם במיוחד כאלה פשוט אם אתה עושה את הפול מוקדם זה יותר כדי לדאוג שלא תקבל את זה קיינון ראש. תקבל קיינון ראש. פה מאוד פופולרי לעשות 3 פיילון בלוק בצ'וק הזה. אבל בעזרת הדרונג זה לא עומד אפקטיבי. לא, זה ממש אי אפשר לקבל את זה. אתה צריך כאילו לעשות... אם בדרונדריל אתה יכול בכללות לעשות כאן. אין פה דרונדריל. אם אין אותו אין פה דרונדריל. זה דרונדריל? אבל אין בה פה. דרונדריל זה... זה דבר גדול הבא. לא מקשיב. קומרנט מאבד את הסקאוטינג דרון שלו. עושה מעלות גם את האחד שלי. אני לא מבין למה קורמורנט רק עכשיו סיים את האצ'רי שלו. קורמורנט פתח עם 11 פול 18 האצ'רי. כן, אוקיי, אוקיי, אז אני לא ראיתי איפה כל השאר. אני צריך לציין, קורמורנט הולך עכשיו גאסטלס, עושה 3 פסים ממש מהירים, 5-30. זה כמו שצריך, מה באמת. עכשיו אני אסביר לכם למה אני לא ידעתי מה קורה, פשוט אני... עוקב אחרי מספר הצופים שלנו שירד ל9 וזה מאוד מאכזב אותי אנשים. באמת אני יצאתי מהסנים עכשיו. אז יכול להיות שירדנו נשמע סתם, לא? גם אם המקודם עשיתו בסטרוק. אני די שמן, אז אני עכשיו לכמה. אוקיי, אז גיא מאוד שמן ויכול להיות ש... אינג'קטיב של קומרן. סבירים. אהלן, עכשיו? סוג של... היה לו קוויסטרד אחד. בינתיים נודת מה שמאוד מעניין אותי, כלומר אני מאוד אוהב את זה.
זה שהוא קח פול והוא עושה סקאוט בכל בסיס, כי למען האמת אחד הדברים הפופולריים לעשות נגד פרוצ'ק ספנד זה לעשות גם במפה הזאת ספציפית לעשות את הפרוקסי האצ'רי עם הדרון שעושה סקאוט, וזה מאוד, כלומר לפעמים זה מביא משחקים מאוד מעניינים למרות שנות את רוצה להימנע מזה. אם מחליטים בסביבות ה-3-4 רואוצ'ים, גם אם הוא רואה שלך תאצ'ר בסופו של דבר 3-4 רואוצ'ים לפני שיש וורגייט מוכן, זה יכול לעשות נזק ברמות מטורפות, זה יכול לעשות חמודות אדירות של פרובים ולעשות נזק גם לתת עצמו בלי קשר לאולין או לא אולין. אני רואה את קץ עושה את זה הרבה בפנים שלו, אם מישהו רואה. כן, אני למען האמת אני מאוד, אני רואה הרבה קץ. קץ עושה כאן נורא אגרסיבי. הוא נורא אגרסיבי, נכון, אני חושב שלמען האמת בתור זה מאוד קשה להיות אגרסיבי. אני רואה פייב גייט אימורטל, זה דופסי אוני. פייב גייט רובו. זה מאוד מעניין. חושבים שאימורטל פוסט הגיע? אין לו ככה הרבה סקאוטינג כרגע לקונות, הוא לא רואה את זה. אולי אחרי שיהיה לו לאה הוא יעשה אוברסיר ולדאוג מה קורה. זה עדיין קצת מאוחר, עדיין... טוב, מי יהיה לי שנשפוט כמו לשחקן הרבה דבר? מישהו כאן אמר לי קופ סומר שבעצם הסופליי של נוטט שווה. הוא אמר שהסופליי של נודד זה כמו את זרג, זה כבר מורם זה פיילון. לא יודע מה זה אומר בדיוק, אמר לי להגיד לי. אוקיי. אנשים אומרים פעמים מוזרים כל יום. כן. שום דבר לא שווה. אוי, זה רמבי. אוי. רמבי מצוין, באמת. הוא רואה את הכל, הוא רואה את הכל. הצבא של נודד, אתה תוקף את הרוק, עכשיו הוא חזר. הוא רואה פשוט את הכל, וזה באמת מאוד יפה. הוא רואה אימורטלים, כנראה נניח שיש סוג של אימורטל פוש בדרך. כן, ועל הדרך הוא הצליח להוריד גם שלושה פרובים. ארבע? שזה נכון. נכון, ארבעה פרובים, סליחה. אני חושב שזה... כולנו יודעים שזה יצא די שווה. סקאוטינג זה תמיד מאוד... זה שווה הרבה. בעולם הסטארקראפט. נוטות הולך להתרחב וכנראה להתקיף בו זמנית. זו נקודת ההנחה שלי. אוקיי. עם הקולוסוס כנראה זה טיימינג פוש. משתיים של ארבע קולוסוסים, משהו כזה. אמיר, אוקיי, מישהו יהיה לי הערה בסטרים. נו. רשום, יש פורמואן ומתחת יש לו תמונה של פיילון. וואי, נכון, לא שמתי לב. איזה פדיחה. תודה רבה לקופ פורמואן. ולנותת יש אוברלורד. סוויפ פלייר, זה קטע? לא, אני מסתכל, אני קורא כל כך שקוע במשחק ואני לא... סורי. תודה רבה למי שהעיר. אין בעיה. קופ תומר, קופ תומר. האמת היא שהפעם אני שולט על הרימוט, לא דרך המחשב נייד שלי, ואז קצת התבקשה עליי, כי אז אני לא יכול לראות את הטעויות האלה, ואני שולט בכלל על הסטארטבורד דרך הפלאפון, אז כאילו... עושה לי קצת בעיות, אבל בסדר. כן, באובלור של... לא יודע, בדיוק, של קורנד, רואה את הכמות צבא של נודד, הוא רואה שם את הקולות שלו. או, אתם רואים מה עכשיו קורנד רואה? הוא רואה שאני לא יודע בדיוק מתחיל עכשיו לעשות את החומה בשישי. הוא הולך לערוך את החומה. הוא הולך לערוך. אני חייב לציין מאוד פשוט. אני חושב שהוא אפילו יכול להצליח. אני את האמת הייתי מנסה להיכנס לאינגייג'מנט עם... נדת פה הולך על דאבל רובו. מוטלס. נדת הולך על דאבל רובו, כנראה נשיג הרבה קולוסוסים. יכול להיות שהוא גם יחשוב על אימורטלים יותר, כי למען האמת בזמן האחרון הרבה אנשים עושים רוץ' פסטור בעיקרון. כן, מתוחקים מהקטע של
מה ש... של הארוץ' היידרה קוראפטור אנחנו נראה קצת נראה פופולרי, אבל לא אופי רוצה גם להגיד ש... בזמן האחרון, אחרי הפאץ' האחרון יש לנו הבאף לאפגרייד של הפרוטוס אני רואה פרוטוס משיגים אפגרייד במהירות מטורפות הרבה יותר מהר מה ש... עכשיו הם משיגים וזה... באמת, משפיע מאוד על הצבא שלהם כי בשלבים האלה הצבא שלהם הוא אמור להיות די קטן אבל האפגרייד שהם משיגים בדקות האלה הופכות לפרוט אותו ולהיות מאוד מאוד חזק שימו לב ש... נודד ב-2-1 ועוד קומרנט מקס אבל עם רק 1-0 כן, אבל לנודד יש קצרה ממש קטן, המון טק יש לי עכשיו קצת עזבים עם הטק אפילו זה טווילייט פורג' עוד פורג' שתי רובוים באמת שקומרנט מצחק מדהים, לקומרנט יש מקום מעולה כן הוא לוקח עוד בייס בחלק העליון, שמתם לב לזה? סביר להניח שמעכשיו הוא פשוט ייקח עוד כמה בסיסים יתקדם לקצת יותר מקו שיהיה לו בדיוק את הכסף אחרי הסערה כמו שאפשר להגיד מה שאני לא מבין אבל שיוכל להשתמש פה רגע עוד אבי לי שקורן יפה איתו עכשיו ואני חושב למען האמת שקורן פשוט יש לו צבא יחסית שימו לב שלנודד יש שלוש רובואים וגם סטארגייט שזה המון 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 טק מוצאים לי שם שלוש אימורטלים באותו זמן ונוסף לשתי קוסטים שיש לו וכמה חמש אימורטלים איפה סטארגייט האמת? איפה? מה זה סטארגייט? איפה הוא? הנה אחרי הוא עושה אנחנו רואים מינרל להם בעבר כן, אני רואה הולך על סוג של... או, נודד בדיוק יצא כן, לדעתי קורן לא מסיים את זה אחרי אותו שזה רעיון טוב של נודד45 הידרות 45 רוב הצבא עשויים מורטלים שהם מורטלים כמובן לא טובים נגד הידרות והכל עושים נעמוד זה הולך למצחיק יחי ה-DPS אבל אין לו כמעט אפריד על האפרידי של נודה 3-2 ב-17 דקות של המשחק כן ו... זה מטורף ממש גרוע נראה לי הולכת מהפך האם הולכת מהפך? יש סיכוי? לא, לא נראה לי לא אבל קורמרן הטבע שלו פזור הטבע שלו גם לא על קריפ והאיידרות לא על קריפ הם מסוכן מאוד כן רק כל מי שמחורתי יודע שאני טוען שהיחידות האלה לא כל כך טובות אז אני חושב שזו התשובה למי שלא מבין מה אני אומר בקיצור זה אומר שבליזרד צריכים לחשוב מה הם עושים עם היחידה הזאת אני באמת, אני אגיד לך את האמת שקראתי תקשיב, כשקראתי על Out of the Swarm הייתי בטוח שהם יורידו את היחידה הזאת עד שבסופו של דבר ראיתי שהם פשוט מוסיפים מאוד מהירות מה שחבל כי הם לא מבינים שהיחידה הזאת פשוט לא אפקטיבית כמו שהם חושבים המון המון מאוד אבל המהירות לא תשפר לה את ה... את הפעמים שהיא מתה היא כאילו התשובה שבה היא מתה זה לא ישתנה לא, היא תהיה יותר מהירה אני יודע אפשר לעשות את ה... יותר קייטינג אני לא חושב שהיא באמת תעזור זה לא קשור לדרך שלו אבל שקומונט כרגע הבעיה הגדולה הכי גדולה שלו זה בעצם בגלל ש... דוסקין אני חייב להגיד שאני חושב להפסידו בגלל האפרידים שלהם שאם אתה רואה שם את 2-1 זה 3-2 אני חושב שזה ג'י-ג'י קורמורן יש המון המון רודורד על הדרך כנראה אם הוא חסך את הכסף איפה הוא?
איפה ברוזו? לא ראיתי ברוזו במקין, איפה יש לו? יש לו פה רפטורים, אבל אין לו כסף לברוזו עוד כבר. הוא הוריד גרייטר ספייר, אז... כן, אבל... הוא מזבז הכל הרוצ'ים. זה שנודד יודע כמה... הנה יש! חלולים דבליות יש לך עכשיו. אני לא יודע אם נודד יודע את זה, אין לו אובזרבר מעל הטובה של קומומנט. אין לו שלוש אובזרברס עם הצבא. האמת שנודד אין שום ויו על הבסיס של קומומנט, הוא לא יודע על הפור שלו, על הבסיס מתחת למיין. שמתי לב שמכל המצב הזה מה שקורה זה שנודת מעלה דארק שריין. האם הוא רוצה לחסל את המשחק סופית? אני לא חושב שזה נועד אני גם לא חושב שזה יהיה צורך לזה. אני רואה את המשחק הזה של קומרנט נגד נוטף, אני מעריך כל כך את המשחק שלי נגד ג'י ג'י, יש לנו 1-0 לנודד, סליחה סורי. אם הסתכלתם על היוניט לוס הכפול פשוט איבד פי שתיים, סבבה. בן מתמודד לבן פרגלי שפה עוד עושים בה.